הברך היא מפרק בעייתי. כשאני שומע את זה, בא לי להרביץ למישהו. זה כמו לנסוע ברכב עם אמבריקס משוך ולטוען שהגלגלים בעייתיים. הברך מקסימה, היא לא מפרק בעייתי. מה שבעייתי זה מי שמפעיל אותה בצורה לא נכונה. היא מפרק גאוני שיש לו יכולות על מכניות, ושלא בכדי נמצא בין שני המנופים הגדולים בגוף. אבל יש לה גם דברים ברורים מאוד שהיא אמורה לעשות, ודברים שהיא לא אמורה לעשות, וחשוב שנכיר ונבין אותה, גם כדי לעבוד איתה בצורה יעילה וגם כדי לשמור עליה. אז כדי להבין אותה לעומק, מקיימת השתלמות הברך השמחה, שבה נלמד על מבנה ותפקוד הברך. נבין את הטעויות הנפוצות ומה צריך לעשות כדי להימנע מהן ולהימנע מפציעות מיותרות. אבל לא רק על הברך נלמד, אלא גם על מפרקי הירך וקומפלקס מפרק הקרסול, כי הרי בסופו של דבר כל מפרקי הרגל צריכים לעבוד יחד. השתלמות עשירה שמחולקת לשני חלקים כדי לתת לכם חוויית לימוד מיטבית, הכוללת לימוד והמחשה בצורה פשוטה וברורה, כמו שיש רק באנטומיה יישומית, והבנה וחיבור לקורות היציבה והתנועה וליום יום, כדי שיהיה לכם יישומי ושימושי. כל הפרטים נמצאים כאן, מצפה להיפגש.